שלום, הסרטון הבא יהיה בחדווה, ואנחנו נראה שימוש באי שוויון המשולש. בואו נראה תרגיל. הוכיחו פעם בצורה ישירה, פעם בעזרת אי שוויון המשולש, כמשוואה x מינוס 2 בערך מוחלט, שווה x בערך מוחלט ועוד 3, אין פתרון. טוב, בואו נתחיל בצורה ישירה. צורה ראשונה, יש לנו פה ריבוי ערכים מוחלטים. טוב, זאת המשוואה, אז בואו נראה. בריבוי ערכים מוחלטים, אני הולך להשתמש בהגדרה הבאה של ערך מוחלט. שהיא אומרת לי, אם התוכן שבתוך הערך מוחלט הוא חיובי, הערך המוחלט יחזיר את מה שבתוכן, אם מה שבתוכן הוא שלילי, אז הערך מוחלט מחזיר את מינוס מה שבתוכן. איך אני הולך להשתמש בזה בריבוע ערכים מוחלטים? אני הולך להפריד לתחומים, או מה נראה איך, ככה שבכל תחום אני אחליט האם הערך המוחלט הוא התוכן שלו חיובי ואם הוא שלילי, וזה ייקבע באופן חד משמעי. מה זאת אומרת? טוב, לגבי כל אחד מהערכים המוחלטים, בואו קודם כל נחליט איפה מתאפסים. x מינוס 2 מתאפס, זאת אומרת הוא לא חיובי ולא שלישי, הוא 0, רק בנקודה x שווה 2. x מתאפס רק בנקודה x שווה 0. עכשיו בואו נצייר את הציר הממשי. שיש בו את הנקודה 0 ובנקודה 2. ואני אסתכל משמאל לנקודה 0. תחום שלי עכשיו משמאל לנקודה 0. אסתכל כאשר x קטן מ-0. עכשיו, לתחום x קטן מ-0, אני הולך לכתוב את השוויון שכתוב לי פה, בלי ערכים מוחלטים. אני אסתכל ואחליט, כאשר x קטן מ-0, אני צריך להחליט האם מה שבתוך התוכן שבערך מוחלט הוא חיובי, והאם הוא שלילי. אם אני מציב למשל, אני אקח משהו שמשמאל 0, מינוס 1, אז אני רואה שמינוס 1 מינוס 2 זה שלילי, זאת אומרת, התוכן שלי יהיה שלילי. טוב, זה ברור שהוא יהיה שלילי, בערך מוחלט שכתוב כאן, כי אנחנו יודעים שכל מה שרק ב-2 זה מתאפס, זאת אומרת, כל מה שמשמאל ל-2 בכלל זה שלילי, אז ברור שמשמאל ל-0 זה שלילי. אותו דבר גם פה, x מתאפס ב-0, משמאל ל-0 הוא שלילי, אבל באמת אני יכול לעשות את זה בבדיקה, שנגיד מינוס 1 זה באמת שלילי. לכן אנחנו יודעים ששני הערכים המוחלטים, התוכן שלהם שלילי בתחום x קטן מ-0, ולכן לפי הגדרה של ערך מוחלט, הערך המוחלט בעצם יחזיר לי פה את מינוס התוכן. זאת אומרת, המשוואה שלי תהיה מינוס x ועוד 2 שווה מינוס x ועוד 3. אוקיי, עכשיו אם אני בא לפתור אותה, אז אלה מצטמצמים לי, זה 0, 2 שאני מעביר ל-3 אגב, זה יוצא לי 1. יוצא לי 0 שווה 1, שזה כמובן משהו ש... אין לו פתרון, 0 שווה 1 זה שוויון לא נכון. זאת אומרת, אין לי פתרון כאן. אגב, מה אני צריך לעשות בין התחום שלי לבין השוויון שלי? אני צריך לעשות חיתוך. כן? צריך לעשות חיתוך כי אם היה לי פתרון, זה לא היה מספיק שיהיה לי פתרון נגיד ב-7. והשוויון שכתבתי אותו נכון רק בתחום x קטן 0. אוקיי, בואו נתקדם, חוק תחום משמאל 0, עשינו אותו, בדקנו את הפתרונות שיש בו, ואגב, אין לו כמו שראינו, ונתקדם לתחום בין 0 ל-2. האמת שאפשר כולל, בואו נעשה את זה כולל 0, כולל 2, כך שזה יותר מדויק. עוד פעם, אני צריך לעשות חיתוך, עם המשוואה שנוצרת לי, בואו נראה בין 0 ל-2, נגיד ניקח את הנקודה 1, 1 מינוס 2 זה שלילי, טוב אמרנו כל מה שמשמאל ל-2, התוכן פה יהיה שלילי, אז ברור שגם ב-1 הוא יהיה שלילי, אז בין 0 ל-2 הוא שלילי כל הזמן, התוכן כאן של x מינוס 2, והתוכן של x הוא חיובי, ב-1 הוא חיובי, וגם אנחנו יודעים שמה שמימין ל-0, שכאן נקודת התאפסות, זה יוצא חיובי. ולכן, כאן זה שלילי אמרנו, כאן חיובי, אז כאן הערך מוחלט מחזיר את מינוס התוכן, וכאן הוא מחזיר בדיוק, בגלל שזה חיובי, בדיוק את מה שבתוכן. אז המשוואה שלי תהיה מינוס x ועוד 2 שווה x ועוד 3. בואו נפתור אותה, נקבל שתי x שווה מינוס 1, או x שווה מינוס חצי, כן? אם אני מעביר את x אגב זה שתי x שווה מינוס 1, או x שווה מינוס חצי. מה החיתוך שלי בין x שווה מינוס חצי ל-x בין 0 ל-2? התשובה תהיה כלום, כן? למה? בואו נראה את זה. כן, יש לי את הנקודה מינוס חצי. ושוב, אני צריך לעשות חיתוך בין x שווה מינוס חצי לבין 0 עד 2. 0 עד 2 נניח זה כאן, כולל הקצוות,
אבל אין לנו חיתוך בין הפתרון שיצא לי שמתאים לתחום שכתבתי לבין התחום. הפתרון יצא לי מינוס חצי ומחוץ לתחום, ולכן המערכת וגם היא שום דבר, רוצה רגע. אוקיי, בואו נמשיך להתקדם. היינו בתחום הזה, עכשיו אנחנו מוחקים אותו ומתקדמים לתחום שהוא גדול משתיים. גם שינקי בסדר. אז התחום הבא שלנו זה x גדול מ-2, כתבנו, אנחנו צריכים לעשות חיתוך עם השוויון שיווצר לנו כתוצאה מהתחום. עכשיו, מימין ל-2, גם התחום פה חיובי כי ב-2 זה מתאפס, וגם התחום פה הוא חיובי כי הוא מתאפס ב-0 ומימין הוא חיובי. אז מה שיוצא לי, יכולתי להציב את הנקודה 3 נגיד, ולראות שגם כאן יוצא לי תוכן חיובי, גם כאן יוצא לי תוכן חיובי. לכן הערך מוחלט מחזיר משהו חיובי בדיוק את התוכן עצמו, אז יצא לי המשוואה x מינוס 2 שווה x מינוס 3, האקסים מצטמצמים, ויוצא לי 5 נגיד של מדד ה-2 אגף שווה 0, זה כמובן שוויון לא נכון, ולכן החיתוך פה, ולכן התשובה כאן היא שאין פתרון, ואם אני עושה חיתוך בין אין פתרון לבין x גדול מ-2, אז זה אין פתרון, כן? אני חותך תחום שהוא x גדול מ-2 עם משהו שהוא אין לו שום תחום, זאת אומרת אין לו שום פתרון, זה אין פתרון. אז יוצא לי אין פתרון בתחום x קטן מ-0. יוצא לי אין פתרון בתחום בין 0 ל-2, ויוצא לי אין פתרון בתחום גדול מ-2, ביניהם זה מערכת, אני מזכיר, או. כן, הסיבה שזה או, כי הפתרון, אם יש לי אותו, צריך להיות או בתחום משמאל ל-0, או בתחום בין 0 ל-2, כולל 0, כולל 2, או בתחום ימין ל-2. אוקיי, אז בשיטה הישירה ראינו שאין פתרון, אבל עבדנו די קשה. בואו נמשיך הלאה. בואו נעשה עכשיו את... נראה בעזרת פתרון, בעזרת אי שוויון המשולש, שבאמת אין לי פתרון. מה שאני אראה, בעזרת אי שוויון המשולש כמובן, זה שאגף ימין תמיד גדול מאגף שמאל. איך אני אראה את זה? קודם כל אני אזכיר את אי שוויון המשולש. אי שוויון המשולש אומר ש-A ועוד B בערך מוחלט, קטן שווה מ-A בערך מוחלט, ועוד B בערך מוחלט. אוקיי, במה זה עוזר לי אי שוויון המשולש? נגיד, בביטוי כמו X מינוס 2, זה ביטוי מורכב מהבחינה הזאת שיש לו... פעולות חשבון בין איברים, פה במקרה הזה מינוס, וכשיש לי ערך מוחלט על משהו שהוא מורכב, אני יכול לפרק את זה בעצם לסכום של כל איבר באופן פרטי, וככה אם אני יודע על כל איבר באופן פרטי, למשל על x באופן פרטי ועל 2 באופן פרטי את הגדלים שלהם, אני יכול להעריך את הגודל של הערך מוחלט של כל הביטוי. אז במקרה שלנו בוא נתחיל נגיד עם x מינוס 2, בעזרת אי שוויון המשולש, אני ברור שאני יכול להפריד את זה לזה שהוא קטן או שווה מהגודל של x ועוד הגודל של מינוס 2, כן? זה מה שאי שוויון המשולש אומר לי, שאני יכול להפריד, אני יכול לחסום מלמעלה מה שנקרא את הערך מוחלט על הביטוי שלי בערך מוחלט על כל חלק של הביטוי בנפרד ולסכום אותו. עשיתי ערך מוחלט על x, ערך מוחלט על מינוס 2, שאני סוכם אותם את כל ה... כל החלקים של הביטוי, אז הם גדולים או שווים מהערך מוחלט על כל הביטוי. אוקיי, מה זה עוזר לי? x בערך מוחלט ועוד מינוס 2 בערך מוחלט, זה הרי בדיוק x ועוד 2. x בערך מוחלט ועוד 2. מינוס 2 בערך מוחלט, אני יודע שזה 2. וזה אני בטוח, בגלל ש-x בערך מוחלט ועוד 3 הוא ביטוי יותר גדול ממנו, כי 3 גדול מ-2, שיש לי אי שוויון. זאת אומרת ש-x בערך מוחלט ועוד 2 קטן מ-x בערך מוחלט ועוד 3. אלה בדיוק שווים, זה בדיוק אותו ביטוי, ו-3 גדול מ-2. לכן יצא לי שאגף ימין, אני מסתכל פה על שרשרת השוויונים, מי שוויונים חלשים, אגף ימין תמיד גדול, בגלל החלק הזה, פה עוד יש סיכוי שיש לי שוויון, אבל כאן בטוח שיש לי שוויון חזק, לעומת אגף שמאל. לכן יש לי תמיד, לכל x יש לי שוויון, מה שאומר לי שאף פעם לא יהיה לי שוויון, מה שאומר לי שאין פתרון. זהו. אנחנו סיימנו. בהצלחה.